פריסה בקלף אחד, כן? פריסה בקלף אחד זוהי פריסה שבעצם היא יכולה להסביר לנו המון דברים, רק עם קלף אחד. על פניו זה אומר, רק קלף אחד, אבל הקלף האחד הזה יכול לשנות לכם את היום, יכול לשנות לכם את ההחלטה, יכול לעזור לכם להירגע. בעצם פריסה בקלף אחד, תחשבו שאתם בעצם לוקחים מבין כל הקלפים, אתם בעצם לוקחים ומרימים קלף אחד, והקלף הזה הוא הקלף אשר הכי מתאים לכם מכל הקלפים שבחפיסה. אחרת הוא לא היה יוצא לכם. הוא עובד על רטטים של צבעים, של סמלים, של מספרים, הוא עובד על רטטים אנרגטיים מאוד עדינים שמתאימים לכם. ואם הקלף שאתם בחרתם מכל החפיסה, שהוא יהיה הקלף שלכם, יש מצב שהקלף הזה גם כן בעצם בחר אתכם. ואני שואלת עכשיו שאלה, שאלה שלי תהיה קלף מסר, פשוט איזשהו מסר שרוצים שאני עכשיו אקבל בשבילי, למעני, בשביל מה שאני עושה פה, בשביל מה שקורה כאן, בשביל הקורס הזה. הייתי שמחה לקבל איזשהו מסר ולתחום אותו לכיוון הזה. עכשיו, עוד דבר שהייתי רוצה באמת לומר זה, כשאתם ניגשים לפריסה, תמיד, אבל תמיד תרימו עם יד שמאל. למה? כי יד שמאל מייצגת את הלא נודע, את מה שאנחנו לא יודעים, את התת מודע. היא בעצם מייצגת את האזור של הלב, ותמיד אנחנו ניגשים אל הקלפים ומרימים את הקלף ביד שמאל. אז עכשיו אני מרימה את הקלף שיצא פה. פגשנו אותו כבר, זה קלף העולם, זה קלף בריאה. זה בדיוק מה שאני עכשיו עושה. אני עכשיו בוראת איזשהו עולם של קלפים, עולם של עשייה. זהו זרע שהתחלתי באמת לפני 16 שנה, ועכשיו הנה הוא מתחיל להתאחות ולקבל קורס אינטרנטי שמכיל בתוכו את כל התובנות, את כל היכולות על מנת לתת תשובה מדויקת לאדם. זהו תהליך עמוק, זה של הארקנה הגדולה, יש פה נחש, שזה שהוא תהליך טרנספורמטיבי, שינוי, בריאה בעולם. עכשיו, אם אתם רוצים לשאול שאלה בקלף אחד, כן? כבר לחבר את זה לשאלה. שאלה, אתם צריכים לשאול בצורה ברורה. מה הכוונה לשאול בצורה ברורה? לשאול בצורה ברורה זה אומר שאם אתם רוצים לקבל דיוק מרבי על תשובת השאלה שלכם, אתם צריכים לשאול את השאלה בזמן הווה. מה הכוונה? אוקיי, מה הכוונה? אם אני לדוגמה אשאל מה יהיה בעבודה שלי, ויקבל פתאום את הקלף הזה, שזה קלף של, או את הקלף הזה שכבר דיברנו עליו, שיש פה חסימה אנרגטית, זוכרים? למרות הכוח הרצון, יש כאן חסימה. אז אם אני אשאל מה יקרה ואני אקבל את הקלף הזה, אני אבהל. מה זה השאלה הזאת? מה יהיה בעבודה שלי ואני אוציא את הקלף הזה? אני אבהל, אני אגיד מה זה? אנרגיה חסומה, יהיה לי כוח רצון ועל האש בפנים. אבל אם אני אשאל את עצמי את השאלה, מה יקדם אותי בעבודה והקלף הזה יצא, אז אני אבין להפעיל יותר כוח רצון, לא לתת לעצמי לדעוך, לא לתת לאש להיכנס פנימה, להוציא אותה, לדבר, להפגין יתר ביטחון, יתר כוח רצון, להיות יותר חופשייה עם מה שאני, לעשות את הדברים ממקום יותר טבעי, יותר פשוט, יותר ברור, לא לתת לדברים להיכנס למקום של בעלה ולהיסגר. כאן אני אבין בעצם שזו השאלה שאני עדיף שאני אשאל.
אני אשאל את השאלה, מה יקדם אותי? מה עליי לעשות? יותר מאשר, מה עומד לקרות? מה עומד לקרות? זו שאלה סתמית, זו שאלה שלא תקדם אותי, זו שאלה שיכולה גם להשתנות, כי הקלפים בעצם נותנים לנו את מימד הזמן של הכאן והעכשיו. זאת אומרת שאתם יכולים לשאול שאלה בנוגע לעתיד, ומחר יקרה איזשהו משהו, אפילו דבר טוב, תעשו איזושהי מצווה טובה, או תתפללו ותפקו ותבקשו ותשמחו ותעשו איזשהו משהו כזה. אצל היהודים אפילו צדקה, אומרים שמצילה מצבים. אז ייתכן שאתם תעשו איזשהו משהו כזה, ומחר הקלפים יהיו אחרים לגבי העתיד שלכם. לכן עדיף להסתכל על התהליכים, עדיף לכם להסתכל ולראות מה בעצם יגרום לכם לעבור את המקום הזה של הקיפאון, את המקום הזה של החסימה, מה בעצם עוצר אתכם ויגרום לאש הזאת לצאת, מאשר להגיע לאיזשהו מצב של אוקיי, זה מה שיקרה, אני לא רוצה, אני לא ניגש, אני לא עושה. חשוב מאוד תמיד בקריאה שתצאו עם הרגשה טובה, שתיתן לכם מוטיבציה לחיים, שתעודד אתכם, שתשמח אתכם, שתיתן לכם באמת הרגשה טובה. תמיד אתם יכולים לקחת עוד קלף. אתם יכולים לקחת קלף נוסף על איזה עצה הם יכולים לתת לכם. העצה כאן אומרת בעצם פיס, 2, אישה, תמיכה, ירח. בעצם אומרת להיות באיזשהו מקום של פיוס, נותן לכם איזושהי עצה להיות באהבה, יש כאן פרח לוטוס, זה איזשהו מקום של עצה. איזשהו קלף, אתם יכולים לשאול קלף ליום טוב. קלף 3, להיות בשמחה, יש כאן סימן של שור, שהכל בעצם רשום לכם בדרפטים, כן? כל הסמלים, כל הצבעים שאני מדברת, כל מה שזה אומר בעצם, הכל רשום לכם לגבי הקלפים. בעצם ייתן לכם בעצם קלף לבוקר טוב, זה יכול להיות, קלף לערב טוב, קלף מה יעזור לי. אתם יכולים לשאול בשאלה אחת, לקבל קלף אחד, והוא ייתן לכם המון מידע.